פורים מגיע, שבוע הבא. כמו שאתם יודעים, יש משתה, שזה הסעודה, יש קריאת מגילה, יש משלוח מנות, איש לרעהו, ויש מתנות. המצווה הכי חשובה כותב הרמב״ם בכל פורים, עד כדי כך שאומר הרמב״ם, עדיף להמעיט במשלוחי מנות, לקחת את הכסף ולתת מתנות לאברים. למה? אומר הרמב״ם, כי מי שמשמח את לב האומללים דומה לשכינה. אתם יודעים מה זה כל הפושט יד נותנים, לא? בפורים מי שבא לבקש משהו, נותנים. האם אתה נותן? גם אם אתה תפשוט היד למעלה, מה שתבקש תקבל מהשם ברך בעזרת השם. לכן אחים יקרים, היום בשביל לדעת באמת אדם שהוא באמת זקוק ובאמת אין לו, אני לא יודע, צריך ממש להכיר את הבן אדם. אז עשו בשבילנו את העבודה, הרב הצדיק, שהשם ישמור עליו מכל רע, הרב זמיר כהן היקר, יש לו את הארגון שלו, ארגון הדברות. הם עושים כל שנה ביום פורים עצמו את המתנות לאביונים בצורה הכי משובחת והכי טובה. מה אנחנו צריכים לעשות? כלום, בדיחה. את המתנות לאביונים, לתת להם. ביום פורים, הרב זמיר כהן מחלק את זה לאנשים המסכנים באמת, חוץ ממה שעושים הידברות, זה להציל את התינוקות שיורידו את המפלות. רוב האנשים שמפילות, זה כי אין לה כסף לתת האלה. נותנים לה מטרנות, נותנים לה טיטולים, נותנים לה עגלה, נותנים לה מה שהיא צריכה כדי שלא תפיל. ואותן נשים שבויות שנמצאות אצל ערבים שלוקחים אותם מהם לכפרים, משלמים להם כסף, מזכירים להם דירות, אני לא מדבר על זה. פה יש מתנות לאביונים, אנשים שאין להם איך לעשות את פורים, את הסעודה. כל מי שרוצה לתת מתנות לאביונים, בצורה הכי משובחת, יש פה את הדברות. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות הכתובות בתורה. זכות גם להצלחה, לחג שמח, חן ירצון ונאמר. מצווה של פעם בשנה, מתנות לאביונים. מצווה שכדי לקיימה צריך שליח ציבור שמבטיח שהנתינה היא לאביון הגון. תנו לרב זמיר כהן להוליך אתכם למצווה מהודרת שבמהודרת. מי שענה למרדכי ואסתר יענה גם לכם. כל מי שהיה שותף לחסד, שליח הידברות התפלל עבורו בציון הקדוש של מרדכי ואסתר בעיר המדן שבאיראן, ויזכה לברכה ממרן שר התורה רבי חיים קנייבסקי שליטה, שיברך את כל שמות המצטרפים למצוות מתנות לאביונים. התקשרו עכשיו 073-222-1212.